משפחה, חייבים להישאר ביחד עד הקצה. חיים דרכים שונות, כל אחד דרכו שלו מוצא מסלול שונה. אחד תמיד שותק, תמיד עונה, אחד שרק עוזר, אחד שאת כולם רק מענה. אחד חילוני, אחד באלוהים מצא מענה. אחד מוכר ומנצל, אחד מנוצל וקונה. מסלול משותף על הסף וכל אחד פונה. לכן טעון אני בכעסים שעומדים על הקנה. יש לי שני הורים, 3 אחים ואחות אחת, חיים יחדיו אין אושר, אך אושר שלם כמעט. יש לי שני הורים, 3 אחים ואחות אחת, חיים יחדיו אין אושר, אך אושר שלם כמעט. אבא מת, אולי כי לא הייתה לו ברירה, עוד מימי הקיבוץ שם הוא התמכר אל השגרה. מת מהכורסה, מהשתיקה, מחוסר רגישות. מת ממנוסת רגש ומנת יתר של אדישות. מת כי הוא שותק, מת כי לא מספיק חיבק. מת מהזדמנות להתקרב והוא בחר להתרחק. מת חברה התנתק, בחובות החליט להתעסק, בזמן שכולם צופים מהצד ועומדים להיחנק. יש לי הורה אחד, 3 אחים ואחות אחת, מנסים להסתדר ומצליחים ממש כמעט. יש לי הורה אחד, 3 אחים ואחות אחת, מנסים להסתדר ומצליחים ממש כמעט. אמא מתה, אולי כי לא הבינה את הקטע, כל מטעני העבר סובבה על הרולטה. מתה כי חשבה ורצתה להיות קרובה, מתה כי לא קיבלה מאבא מספיק אהבה. מתה כי על מה שאין לה לא הפסיקה לחשוב, מתה כי הלכה לחפש רחוק דברים שנמצאים קרוב. מתה מאי נוחות ומנת יתר של מבוכה, מתה בזמן שנתנה לבנה קטן לראות אותה בוכה ונשברת. הילדים היו לה חיים, היו המהות, וכשעזבו הילדים אז אמא בחרה למות. 3 אחים ואחות אחת, עולם בלי הורים, עולם קצת מעוות. האח הגדול מת כי לא התפשר על דרך וגישה. האח הגדול מת כי שמצא לו משפחה חדשה, רק נטר טינה בלי שום דרך שום הבנה. היה מסכן והתחשבן על כל טעות והזמנה. מת כי התעסק בכסף, אף פעם לא בתחביב. אולי האח הגדול מת כי הלך בדרכו של אביו. האח הגדול בשבילי כבר מזמן מת, כי הוא אף פעם לא הכיר את איתי באמת. יש לי 2 אחים ואחות אחת, מעגל מאוד קרוב, אחד שני ונמלט. יש לי 2 אחים ואחות אחת, מעגל מאוד קרוב, אחד שני ונמלט. האח השני מת, אולי כי לא הוציא את זעמו, נתן הרבה כמו אמו, בסוף הזניח את עצמו. מצא אישה שינה גישה, את כל שאר התמונה, מצא חיים באלוהים ואז בי מתה האמונה. ובזמן היחידי שיוצא לי לראות אותו חי כמעט, אז הוא מת כי החליט בסוף לשמור את השבת. בחר בנבחר, נעל זורם שאין הרבה בחירה, כמה שנצא לחיות בעולמי אפשר להחזיר תקופה בחזרה. יש לי אח אחד ואחות אחת, אדוני נתן ואדוני לקח בבת אחת. יש לי אח אחד ואחות אחת, אדוני נתן ואדוני לקח בבת אחת. האח השלישי מת כי במקום להיות יציב החליט לברוח, ברגעים שהיה צריך לדחוף אז לא היה לו כוח. כל מה שנשאר לו זה רק מצלמה את חיי פה להנציח. אולי הוא הרגיש חי כשחשב שהוא משיח. מת כי דחה חתונה, משפחה משלו. מת כי פחד לקחת אחריות על החיים שלו, אפילו כשלי עזר ובעצמו הוא לא בחר, וכשנזכר בחייו היה יותר מדי מאוחר. יש לי אחות אחת, הספינה עוד לא טבע כי לבד אני לא שט. אחות מתה כי לא מצא את התקומה, רגשי נחיתות שבטעות קיבלה עם אימה. מתה כי חשבה שכולם אחראים לחייה, במקום להתאמץ סגרה עוד דלתות בפניה. מתה כי אף פעם לא בחרה להתמודד בתנודה הכי קלה, בלה כדורים להתאבד זה לא עובד, בלי סמים לא יכולה לנשום. מתה כי כבר 5 שנים שהיא עומדת במקום. אני לא מרגיש כבר, לא יכול כי בקרון יבש לי, יש בי, אין שום פתרון. את הפנים שלך אני סוגר בתוך ארון, בקושי מרגיש, רק זוכר את הזיכרון. עובר עמוק, מחפש חתיכה קטנה שתשלים לי שוב את דמותך ומותך. רוקד מכל חלק קטן של מנוחה, איך היה לי קשה לדבר עם אמא שמוחה.